פרסים, פרדסים ופרים, וחש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצופות, וחושב בלילה. עוד דקה, והרוח תחגוג על פניי, תלך. עוד דקה, יפתח המצנח עליי, שיפתח עליי, שיפתח את העולם. פטר אורן. ואני אוכל. אמא, הכל בסדר. קאדרים, שמירות, קצורים, קיצור בלאגן, ממה תשתף. משהו לא נורמלי. אבל מה? עכשיו יש לנו מסע קומטן, ולעבור אותה עם משהו על הכתף, גאוני. שנגמר. נכון. לפחות עברנו את הטירונות, זה שלב אחד יותר קדימה. ראית אותו מתייצב לציר הירוק ממהר, עוד רגע תבוא הפקודה, ובת המצנח הרוח נקה, הנה עוד שנייה והרוח תחגוג על פניי. אנחנו הכי זורקים, אבל לא משנה. בסדר, מסעות התחלנו להיות גדולים. מה שטוב אצלנו זה שבהשכמות אנחנו אף פעם לא מאחרים, כל השכמה בזמן, זמנים אצלנו מסדרים, לא מהעולם הזה, כל מסדר מתקתק מיר. לא קמה עם הבוקר להשכמות. אלומי, תגיע. יאללה, תעשה אחרי ולפני. כן, עכשיו בלי פודים, כובעים. עכשיו תראה איך נותנים לנו דקה לשים, דקה להוריד, דקה. כן, תשאר פה ותראה איזה קטעים. איזה גמור אתה שם. מי שלא קמה קסדה. קדימה, ותמזה שני תרמילים בפתח בית הבליעה. הופה, מה קורה? בסדר, בפנים? כן. קדימה. ועוד פעם, לא ירה. למה ככה? זה הגוף, מעשית. גוף ושיח. לא. לא יצא. כן. 60 מטר. בסדר, לאן אתה מכוון? דקה? לא לקח אותם, זה חומש אותם. מה שעשינו היום זה הבוחן העיוני של כל מה שלמדנו עד עכשיו בטירונות, מהשבוע הראשון, השבוע שטח, שבוע סדאות, עד היום. אנחנו מחכים לעוד שבוע למסע קומטן, לעשות אותו כמו גדולים, כמו ענקים. תצלם את הבן אדם הזה, ואם עברנו את פרעה נעבור גם את זה. מחלקה 4, זה המחלקה בכל הפלוגה, בכל הפלוגה. המפקד משה, האיש ב-BMW החומה. 13 שבועים. שברנו את השיא בזריקה לרוחק. שברנו את כל... כמה יותר קרה לי. מה? שברנו של משקיענים, אחד זה השני. אין דברים כאלה לתפור בשמירות. אחד שאומר, שימי לב עכשיו, שאומר מבקש שמירה, מבקש לתפור בשמירה, מבקש. לא מחליף אותו. לא כן להחליף בשמירה. איזו מחלקה מיוחדת במינה, מחלקה זורקת. מפקד, תיכון להקשב. הקשב. למה יש לי קסדה על הראש?
בגלל שאני הורדתי את הקסדה מהאפוד, ושמתי אותה יפה בצד, הנחתי אותה, שמתי לה אפילו צמר גפן למטה, אבל מה, הנחתי אותה על הקודקוד, במקום ככה על הזה. אז תלמד ששמים אותה ככה, תשב איתה על הראש. צ'קט, וואו, שי. טוב! אני חושב שהוא מגיע לפה. טוב, הכלב, באבק. זריז, למה אתם ישנים? אני יכול לדעת. קיבלנו ציוד חדש, קיבלנו מכנסיים, מכנסי דובון. אתה נכנס בפנים, לא מרגיש את הקור בחורף, בקיץ, מתי שאתה רק רוצה, בשלג, גשם, סוף. בטח בלבנון נשים אותו על הראש. חסרנו את האוזניים, את הכל. וזה משקפיים, אתה נוסע בסיוף. בטח. אתה יודע, שם קר, שלא אחד מאוד בעיניים. ככה צריך להיות, ככה משפרים אותנו וזה ככה צריך להיות, ובואו לצנחנים. בדיוק. 4 דקות מעכשיו, הכל מסודר פה פיקס. ראית אותו מרחף באוויר, את כנף יסוד, יד שנצחק ויקום על רגליו, ושוב מחדש, הוא נוסע שמה עם עיניו, ושוב מחדש, הוא חוזר למזמור זה מסית, מסק מוקדם, קוראים את המסק כמו ענקים. איפה זה סרט גיפה? איך היה בבית? 10. אין כמו בבית. אין כמו בבית. יום רביעי, 1, גבעת תחמושת, כולנו נהנים, ג' 101. אין בטירונות. הם מביאים מהבית. עוד 48 שעות, עוד יום הבית. היה גדול. חבל שלי כבר. עוד 207. שנה ושנתיים. עוד המפקד יהיה על מחלקה אחת תיקון לה, שב! שלמו להתלבש, מי עושים להתלבש פה? יוסי, רשימה של כל האנשים האלה, תרים, גבוה להרים ידיים. תסתכל מה קרה לו פה, היינו בלבנון, היה גשם, המחבלים פרצו בחזית המזרחית, הוא נקרא הפנתר השחור. רון, הנצנצנה, רון, בוא, הנצנצנה. כל הגשם האחרון, נתנו לנו מדים חדשים. מגישים עכשיו כמו אחרים של נובמבר. וכולם מחכים לאדומה המיוחדת, לכומתה האדומה. זה החלום של כל אחד פה לשים את האדום על הכתף. תכל'ס צנחן. כן, טוב. האפודים פה, ליבטי. מה חסר לך? איפה המיטה שלך? כן. כן, עוד חסר פה משהו. כן. כמה חסר פה? כן, אני יכול לבדוק עוד פעם? יכול לבדוק עוד פעם שם? יגאל, מה אתה עושה מפה? אני שמעתי שם, אבל רציתי... ספורט הכדורים. מיכאל, קום. מה זה כומתה? בשביל זה אנחנו עובדים. לא, תאמין לי, הוא כולם קדימה, אחורה. וזה חזי דוידה, גם בחור טוב, אתה רואה אותו, כמה שהוא ככה, הוא קלי, כל היום קלי. זה 60 בקילומטר, ויום שלישי וארבע עד יום רביעי בבוקר. אחר כך כולם רגילה הביתה, כל ביטון. הוא עולה מקיסינב, החדש. רגל, מצלמים אותו. Vengo, tío.
נו. עוד ספורטאי. תצלם אותו, רגע, הנה, זה עכשיו. זאתי קוראים לה רלי, היא באה מהרצליה, ומה אני אגיד לך, היא הפלוגה הכי טובה פה. תגידי משהו. על הכיפאק, חבר'ה ברמה גבוהה, חיילים חמודים. לא יודע מה, 3/4 מפה אליהם פה בגרות. אחד. זכינו מקום ראשון. פקידה, הרצליה, למדה... אין כבר הרצליה, חבר'ה. שלושה ימים. יומיים וחצי. יש לי חברה בבית יבשת ממני נפקדות תמיד עם הבקורת ועם הלבוכה יום שישי הגיע סביבת מחלקה והעיקר שבת שם סדרת מחלקה שבת שם סדרת מהם לי ולך שבת חלף עוד שבוע מדדתי מסעות שברי הליכה שפשפת בביצים זה לא טוב לזיפה אולי ברובעית, אולי במסייעת אף אדם דופק, פתחו לנו את התחת והעיקר שבת שם סליחת מחלקה שבת שם סליחת ממל שבת שם לי ולך שבת שם עוד יומיים למנהל, עוד יומיים. אצבעות נקייה אני יושב בתקייה כל היום בלי פליטות מהרים על פחיות שעה וכמה כולם רואים את זה אחרי הטירונות, נו. תסתכל במצלמה. חיילת, תעשה פרצוף של בן אדם.
מפקד. המפקד! זה השקל של הבכיין של המחלקה! זה השקל של המחלקה! רגע! מפקד, כל להקשב. כן, המפקד. הוא מקבל מיליון פילוסוף בברקת. אמנון, שפר מפקד. כן, המפקד. כולם דופקים אותי. דופקים אותי. לא, שאני אקרא לך מבקש. יאללה, 20 שנייה! אין לו שעון אבל. תמיד. יאללה! גימל! עוד 5 קילומטר. לא גימל. קדימה! עליכם או להרים רגליים! קדימה, צריכים אתכם לאלונקות, קדימה! היום! תצא! עכשיו מישהו שיעזור לי! לא, זה אחד! חייבים לשמור על השיא, 27 דקות! רציתי כל הזמן. קדימה! זה עדינות אבל שלא יפול. קדימה! לא להישבר לעולם. הולכים לקחת מקום ראשון, שתדע. גולף מקום ראשון תמיד. כל הבחנים, כמו תמיד, 90, תמיד מוביל. קדימה לרוץ! יאללה, ראשונים! לרוץ! לרוץ!
שוברים את הצי, קדימה! כן, שוב פעם, אתם רואים ב-890, לוקח את כל הפקודות, כל הפלוגות, בכל התחרויות. 890! רק א'! הכי טובים, הכי גדולים, 890 זה ברור! א', 890. אין יותר. עכשיו שירו מי באמת הכי טובים ל-890. יהיה טוב חבר'ה. מתחיל וזכרה. כהן המסע קומטה, מקווה שיש לידו בסוף. לא מגיעים אל הערים, העבוד הנעורים. איפה? שוארת! מביא אותם עם האדום על הכתף, יהיה פה את כולם תוססים, כולם רואים את ההורים. מה זה תוססים? משהו פחד. לעבוד בספרתם איתם של אלף נערים לראות נראה את הימים האחרים את הימים האחרים אנחנו עוד נראה את הימים האחרים גאים כמו פרקי תנ"ך יפים כמו שיר השירים שוטים כמו אשת המזרח ולפרוש אחרי הרים ימים של חסד ושלווה ימים שקטים ומאושרים ורק ביום היזכור ברגעי ההרהורים נחזור ונספר לבחורים ונשמע את כל האש ואת מזל הגדולים ואת מזל כמה שנים מתכוננים, עושים כולם בהצלחה. ותאמיני לי אמא, אנחנו אומרים את זה בגדול, בגדול. היום כולם יראו למה קראנו את התחת. שלילית. אני הולך איתכם עכשיו הכל, אני רעב. יש לי חברה בבית מתייבשת ממני נפקדות תמיד היא מבקשת אבא לדואג ואמא לבוכה מגיע שיחת מחלקה והעיקר לה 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 והעיקר טה נה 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 והעיקר שבת של שיחת מחלקה שבת של שיחת באמת לי ולך שבת של
זה אחד מהאנשים שהביא את השיר הזה למחלקה. הדסתי מסעות, שברי הליכה, שפשפת בביצים, זה לא טוב לזקפה. אולי להצטלם, רוצים להצטלם, בגלל הכומתה. תודה. ניר, מגלגלים עד 4:10. עד 4:10 ארגונים. גם היינו לנו, שוקולדה. זה חופשי. זה ארוחה שערב שלנו. סוף הטירונות, רגע גורלי, מקווה שנסיים אותו בשלום ונראות לך שמה וגרם. אתה רואה את העולם הזאת עכשיו, אתה רואה? איך זה היה? תראה, תצלם את הסוליה הזאת אחרי המסע, ואז תדע מה זה המסע. תבוא מחר בבוקר, תראה אותנו בקומתה אדומה ככה, אבל העיקר שאנחנו עוברים דרך הבית. חם הבית שבוע. אני קניתי את הכסף הזה. העיקר שהמורל גבוה, זה מה שחשוב. נכון, נגמור עלינו כמה זה במורל גבוה. בוא'נה, מישהו הביא את הכיסא גלגלים? אנחנו מתרגשים מאוד, עשינו לא מזמן מסע חצי מזה, נשפחנו טוטלית. יחפשו אותך דרכיה של הארץ הטובה, היא תקרא אותך אליה כמו אל ארץ אהבה. זאת לכן אותה הארץ, זאת אותה האדמה, ואותה מצד הסלע הנצרבת בחמה. לבוא הביתה לקומתה אדומה, לראות המשפחה. ובוודאי תפגוש בדרך, שוב את ארץ ישראל, אותך דרכיה, של הארץ הטובה. תקרא אותך אליה, כמו אל ארץ אהבה. תגן עכשיו, תגן. הוא יחזור. כולם לוקח על הגן. רציני. כן, כן. על הדבר, שוקולד חלב. ובהתהלך בארץ, בתמיד ובמגן, ובוודאי תפגוש בדרך, שוב את ארץ ישראל. יחפשו אותך דרכיה, של הארץ הטובה. חצי דקה? לא, רק למה? גם אנחנו. כולם לסדור דש לסיגן, חברה של חואן מהקריה. חם. לסיגלוש. סיגל. תמסור לדש חם, תגיד לה שחואן חושב עליה כל... אחרי המסע, למה איך שתראו אותנו אחרי המסע? אני לא רוצה לראות את עצמי ככה. תראינו בהצלחה ולכולם. בתרמיל ובמקל, ובוודאי תפגוש בדרך, שוב את ארץ ישראל. לילה
ליל הבוקר, יום. וגם מי אנחנו? וישי במים! אלי! יש אנשים שאין להם זמן עכשיו אני מוכן למסע. כבר מסודרים, כל הפק"לים קדימה, קשר מ"פ הולך למ"פ וכבר אתם מוכנים. אתה כבר לא בסדר. זה הדבר, זה הכוח. תשחק אותה כמו שצריך. נגד הדבר הזה אין מעצורים. שיינו מסתובו! בקל הקבוע שלי. לא יכול להיות לך עוד קשות, אני אשם לך את כולם להוריד כובעים! כולם להוריד כובעים. שים לב, זה שוק יגאל, קשר מ"פ. קשר מ"פ, ירזבו אותו. תאמין לי, אני משפוך להגיד. אל תמתן. רבוביץ', שאלת עושה פה חיים. חיים! אורות! פיגור, אמרתי שתהיה נכון? יאללה, ביי. במור ז'וטן! יעבור מהר, וכמה שיותר טוב. Let's go! גש אתה לצד שני שלא יראו אותך. תכנס. שלא יראו. הלאה, קדימה, לא תשמעו. שמנו מסביב. תרשמו. כן, אני מרגיש כמו איזה זוכר. הנה מקס. אנחנו לשם. בני. איפה עופר? הכוכב של המצלמה, איפה? יאללה עופר, אתה איתנו לאורך כל המסע? תראה איך אנחנו נראים לפני. ערב טוב ישראל, פלוגה ב' יוצאת למסע כומתה. מקווה שנסיים אותו טוב. יאללה, עופר, אתה גם נותן את הכספית. תהיו בשקט. ככה. רגיל, בנועל הרגיל. תן איזה פרצוף. 200. תעזבו, מזל טוב. בוא'נה, הנה המטוסים, צלם את המטוסים. איזה מוכר. איפה ממתקים? מתחיל. איפה גם חגף? קדימה, פסח. לילה טוב, אמא, לילה טוב. בסדר, אמא. רצינו למדת במכלית. כי הקופה, קדימה, יודע כולם. אתה יודע מה? יש, תן. אחי, מה קורה? אמרו לי להגיע, אחרי זה לא. אחי.
צלם אותו שוטט, צלם אותו. בוא נדבר איתו. תן את השניות כבר, תן. נותנים קצב טוב, נותנים ריצה כבר דרך. מסיימים לגמור עם אותה. הרבה כוחות. איזה כוחות. תשתדל לגמור את זה, הראשונים. הכל הכל. הנה, כן, הכל 2 גמור מ-100. כן, עכשיו, ואחר כך גם ממלאים את ה-100 שתיתם. כל 2 גומרים מ-100. קצת קומטה גדול. דוד, אתה נראה לי מדוקה. תראו איזה כמו ענק, כן. הוא אומר שהוא קשה, אבל תראה אחרי המסע, תגיד שהיה קטן עליו בגדול. גוש אחד. כמו גדולים לגמור את זה. בוא, אסף, בוא. תגיד, נו, דבר. זה הצרפתית. זה קומטה אדומה. גם מראה מה זה? סוס. מה? לא מחלק מהחלקים. לביזונים רק 202. תדעו לכם, רק 202. תראו מה יש 202. זה קשה לבג'ר כאן, אבל הוא יעבור את זה. תיזהר פה בשלט. קדימה, שמים אתכם! גאווה פה יכולים לראות! קדימה, כאן, גאווה! עוד מעט אני אהיה בבית, הוא אומר לי מה, הכל בסדר עד עכשיו. חזק לי את האנשים שם את התרע. תקשור את זה שם. מה היה זה?
גאה בהם. כל דרך תפתח אחורה. תן סורים החולקה 2. תן סורים למלאת הרגליים, אנשים. תן סורים למלאת הרגליים. תסתכל את הג'ריקה, תסתכל. אתה הדבר בשבילך אמא. התחיל להיות קשה אמא. שטף ידיים בכניסה לאוכל כולם. טוב, יהיה טוב. מה אתה רוצה שאני אעלה? עברנו שליש, עוד 2 שליש, עוד 2 שליש, וזהו! תודה דומה. מעניינים, סלאם. בוא אלי גורן. עוד שליש אחד, מה שאתה רואה. עולה! כאילו התחלנו עוד אותו שליש עכשיו. אחד, וזה שלי. תרשום, סלאם. תרשום. תראה את הבחור, זה שף. אבל משהו טוב הקדשה למען שיק, רק למען שיק. שלום, רק למען שיק. רוצה לסעודה של אמא. רוצה לסעודה של אמא. ולתמי. ולחברה שאני אוהב אותה. מאוד מאוד, ועוד שליש. הדבר הזה שלי. יום ראשון אנחנו אצלו על האש. יום ראשון על האש. המפה שלכם מדבר את המצלמות. מי מדבר? מי מדבר? סולמן. דיברתי. חבר'ה, לפני רמי, בוא הנה רמי. יוסי עכשיו, אני רוצה לדעת, קדימה. מי זה 8? לא שמעתי 8. 8 זה גיל המפקד. יאללה, 11, סלאם. 11. תשימו לב לאיפנים שאתם לוקחים. ואני ממש מסתכלת עליך, בואו לי, תתן לי. אתה יודע מה זה עכשיו שחק? שאומרים משהו לעשות בצד כמו שצריך אבל. אלי! ברור. עוד 30 קילומטר. לא יכול להיות. גדולים, כל מחלקה אחד פוגע א' גומרים. אללה, כמו סוס תחפתרים בגדול. נסחוב אותו עד הסוף. תגיד תודה למחלקה אחד. מגובשים עד הסוף. הגענו סוף סוף. היה קשה, אבל הגענו. ערן רויף, לא לשתות. מסתובב ברזל להתפקד! 1, 2, 3, 4, 6, 7, 19! על שמרית, אפשר לעשות עוגה! מחלקה אחת! לילה לה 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 קח קולה. שתו מהפה! נצלם פריסה. איפה יש פיתה? שיהיה לך. יאללה, לחיים, סליחה. פנתר עושה את זה. כואב, אבל ממשיכים. מה זה, איזה שאלה הזאת? קטן עלינו. היה מחכה אחת, כן? אני אוהב אותה. בהצלחה, שיהיה לנו מסע טוב. הנה שייקה דניאל איתי פה, ואיתן כוכב. הנה מגיד הסמכר, הקשר שלנו. זה הקשר. ואיבי, איך הוא נקרא? גימלמן. עוד מעט רגילה. גימלון אחד אומלט. עוד מעט נגמור את זה כמו גדולים, אתה מצא. זהו גוף עליי. וזהו. סיגל, נשאר לנו עוד הרבה זמן. לא דבר. פעם החיים.
חובות. קפה. תן לנו חימום עם המנורה. בוא תראה. עוד 30 קילומטר! עכשיו עברתי דרך הבית וראיתי את ההורים, את אבא, את אמא, את כולם. הם צעקו ג'חנו! כבר עליכם שקט אחי! כמו גדולים נעשה את זה, כמו גדולות, נו! איזה שקולה! עזרה מהחברים והרבה פידבקים מהמפקדים. כל זה, שלושת המרכיבים שיתנו לכל אחד לעשות את המסע כמו ענק. שזה יהיה בסרט. ובכל זאת הוא יוצא למסע, לא נכנע, יעשה את ה-30 קילומטר כמו ענק, ויסיים בקו הראשון. 30, נראה לך זה יהיה רצון, הוא יעשה את זה עם עזרה של החברים ותמיכה מהמפקדים. נו, ספר, לא? למה? אמא. שלי. יש פוצל אחד, נצטרף עלינו, נשתה. אם הגעת לגולה, נצטרף לצרכנים יא בן תורה. יאללה שתיים, יאללה! יאללה פורמי! איפה גרופר? מגן! יאללה! קדימה! לכם המון בהצלחה בהמשך. סיימתם את הטירונות, הצליחו גם עכשיו. בקיצר, אתם יכולים לעשות את זה. אני אוהבת אתכם מאוד, מחזיקה לכם אצבעות לאורך כל הדרך. ביי. מי פה? תלם אותם. איפה אנחנו פה? לקומטה. הגיע הזמן לקבל אותה. כמה אבל? לקל, תן את הקולה. איפה לחמניות? מאיפה זה אתה? שלום אמא. קדימה, התחלנו לשחק אותה, 90 קילומטר אחרונים. חלק שני. היה, נגמר? מה זה היה? לא, היה עד עכשיו. בואו, כמה לקחת? לא. ככה מספר אחת. עוד 30. עוד 30. 22, ראש קשה. עוד 30 למנות. עוד 30 לאדום. זהו, קטן. סלם, אנחנו עפים, וזה לא נקרא כזה איך צלם. מילר, זה הסמל של 202, בגלל זה אנחנו ומצליחים. הוא לוחם. פקל מסטיקי. פקל חבר. שיפתח עליי, עולם כולו אשכח, אבל לך אותו הנצנח. שיפתח עליי. ראית אותו מתייחד לך, כולם שהכי טוב לה. הירוק מחכה, עוד רגע הפקודה, ובת המצלח על הרוח נקה. הנה עוד שנייה, והרוח תחתוך על פניי. הנה עוד שנייה, יפתח המסך מעליי.
כאן עדיין שרוב הגדולה התנהגה כמו שצריך. אז בגלל הקצת, זה הורס הכל. מקשב! אני עושה לצרכת! הגענו! כי לא חלום הוא מכל הכיכרות, עלינו רק שלום. שיר שלום, על דרך מחליפים את הרגישה הזאת בעד שום דבר בעולם. חשות, קדימה. גיל, אתה מאחור, גיל. נצלם אותו טוב טוב, נצלם אותו טוב טוב, נשאיר אותו טוב. טוב, עשה אותנו ג'ק, אני לא יודע.
מסע קומצה. מה? תביא לי את הכובע. קדימה שלום! תביא לי את הכובע. נעשה לך שחרור, ניתן הקשב, כולם בטוחים, נעשה לך שיעשה בעיות. ברור? כן, המפקד. אפשר להביא כובע לפה? עולת המפקד המ"מ מכל להקשב. הקשב. לגבי הסיכום מסע, זה כבר נעשה בצורה יותר מפורטת. בצהריים בטקס, שהוא טקס יותר רשמי. מה שנעשה בינתיים, נסכם על רגל אחת את המסע. מבחינת המחלקה, המסע התחיל טוב מאוד, היינו מצומצמים. רק לתת את הנשמה, ואם ישנם כמה מילים, עשינו את זה, עשינו. עדיין תראו את הנעליים ואני אראה לך את הרגליים שלנו, זה יסביר לך. לא הבוץ, היבלות והפצעים. שלב, תראה איך אנחנו נראים, תראה. צרכנים, 55 קילומטר, תסתכל. אמרת שהמצלמה תראה את הכובע הזה. תראה. אחראי לצרכנים. נקלט כולם בואו לצרכנים. זה היה קריאה. צלפים. אנחנו הטובים שלנו אחר כך. אסף. כמו גדול. שר מ"פ. היה בסדר. איתי מקור אבל מה זה? צריכים להתקלח, להעביר אותה בסבבה, ללכת הביתה עם קומתה אדומה. ולישון, רק לישון. אמא דפוס. היה קשה? פלסטין. קשה אבל שווה. קשה אבל שווה, כמו שנאמר פה. בקבלת מפקד הפלוגה! יש קומתה, יש גאווה! תעמוד ישר. הקשב, הקשב!
כמה מילים את המסע כומתה. אמרנו שאת המסע כומתה הזה אנחנו לא מצפים להיכנס לספר השיאים מבחינת הזמן. אנחנו רוצים לגמור. אני חושב שבמשימה הזאת יש לנו כמעט 100% הצלחה. כמו בשעה 5 אחר הצהריים אמרתי הכומתות פה מהחיילים מובן לי שהמעמד מאוד מרגש עד כדי דמעות. זה טבעי לחלוטין, לא תרגישו עם זה איזושהי חולשה, טבעי לחלוטין. המעמד בהחלט מרגש, הפלוגה ביצעה מסע טוב מאוד שבאמת מכבד את המורשת שדיברנו עליה, המורשת הצנחנים. אמרנו, הצבע הוא לא סתם, לצבע הזה יש מורשת קדומנית מאוד מפוארת. היה מסע ממש קשה. חבר'ה עזרו אבל, תמכו, ופלוגה כאן היא פלוגה מצוינת. המטרה הייתה לא לשבור שיא בזמן, אלא לגמור את זה 100%, והרבה עשו את זה. סיימתם את זה טוב מאוד, ומניסיון שיש לי את זה כבר עשרות מסעות פה, שיהיה לכולם בהצלחה, ניפגש בהמשך של קורס מ"כים, ומי שיבוא להדרכה. שלום לכולם. למה? יאללה בסדר, תלם אותי. אבל זה חד פעמים, זה הצלף הראשון אנחנו סוסים. לאף אחד מאיתנו לא קר. 8 שעות אם ירצה. אפילו אין אם ירצה לשאול. לא, מתחת לביפתיה החמה. כל הכבוד לצנחנים! גשם גשם בוא גשם גשם בוא גשם בוא הגשם הזה אתמול, המסע, היה טוב. אל אביב אביב, עלי שלכת ינסו בזרם שוב, כמו מעל הגשם תישובה עם השר מסביב. תהיה הרוח שוב לוחשת ודולקת בעורפה. גשם גשם בוא, גשם גשם שוב הכפר אביב והפעות, כולן יערות בוער. גשם גשם בוא, גשם גשם שוב הגשם שוב מעין מהר. ברם בוא נבוא, גשם גשם בוא, מן המרום למרום. שדות של גשם נפלו בטהרה, קראנו בו החזון מן היער המחום, פורחת ושולחתו זכור. גשם גשם בוא, גשם גשם שוב הכפר אביב והפעות, כולן יערות בוער. גשם גשם בוא, גשם גשם שוב הגשם מן היערות פרופיל, מתבאסת, אתה נותן לה פרופיל בסגל, שחקה לפני יומיים והיא יכולה כניסות, צעיר. למה? בגלל שעשיתי מסע אתמול. רבי!
הוא לבש מכנסי ליווייס כחולים. אם אני לא אקבל מהמפקדים, אולי נקבל מאמא שלי. שלי ואת כל החיילים, שיהיה להם בשעה טובה, מקווה שיהיה להם מסלול קל, אמנם ירד גשם, שיהיה להם בהצלחה לכולם, לכל החיילים. תודה. הוא דבר ראשון לא צריך. הבן שלי. הנה נשיקה. לא, אמא שלי לא באה. אחד המדינה, נו. אשר עפות מעל הים. זה בשביל הציבור. ועוד רבע שעה, חצי שעה שתקת העצמה שחקפתה עוד מימי התיכון. את הקטע הקטן. פרדס חנה, אני אבא של מוטי בוערות. שלא בהצלחה. 101. מוטי בוערות. תהנה מצמוד. נועה, את חייבת לסגור. אתה מצטער? לא. די, תקום. אולי לאומה, עוד לקח שם.
יכול להיות מאוד. רלי, תקשיבי, בקשר לזה, אני לא יודע אם אני אגיע לתל אביב. יאללה, נבחרת ישראל נגד בולגריה. הזכנים הכי טוב. תעשה סיבוב חזרה, רגע, אוי. לכניסת מפקד הבסיס, המסדר יכתיב את נשקו. הכתב, שק! מצטיין פלוגתי, פלוגה א', גול הסלמון, להגיע לבמה. מצטיין למופת פלוגה א', אילן שוחט. מצטיין מחלקה אחת, פלוגה א', גיל איתי. מצטיין מחלקה 2, פלוגה א', גיא פילוסוף. מצטיין מחלקה 3, פלוגה א', אהוד שולמן. מצטיין פלוגתי, פלוגה ב', אורי גרוס. חייל למופת, פלוגה ב', בן סיבובלי. מצטיין מחלקה 1, דני איצו, פלוגה ב'. 2, גיא שמיר. מצטיין מחלקה 3, ארז מילושניק. מצטיין פלוגתי, פלוגה ג', אסף כץ. שלזינגר. מצטיין מחלקה 1, שי מרקסון. מצטיין מחלקה 2, אריאל דזפנר. מצטיין מחלקה 3. אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה, יונה. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום ואינה ויונה. הלך לו יונה עם תרמיל על השכם, הלך לו יונה עם קרמיים, הלך לו עליס כדרכו במשעול, לפתע שמע מעליו את הכל. קום לך אלין והעיר הגדולה, קום לך אלין ויונה, יונה. קום לך אלין
והעיר הגדולה ויונה יונה והעיר הגדולה וינה ויונה שלושה קפטנים אני רקת כתפיים אוהבת זרקו את יונה אל המים ושם אמרה הוא הדג הגדול גם בקרבות ולך אלין והעיר הגדולה ולך אלין ויונה ולך אלין והעיר הגדולה וינה ויונה שערי זה יום או יומיים וצעדת חיים ואז הוא הקיא את יונה אל החול לשוב מעליו השמיים הכל אלין והעיר הגדולה ואלין ויונה העיר תחרה זה לא השפיע ואז הוא אמר אינני נביא לחלק את הקבוצות יחד עם הסמלים. לילה ראשון בלי אמא כל הבסיס מחריש מה שעובר בפנימה לא מעניין שום איבו חבר'ה ליצים איזה מזל היום אל אלוהים עוד שנתיים וחצי סילים במשלט הזמן זוכר לאט כל יום כמו שבת היה לגור כדרך ללא זקן עם ערב יהגר לא כאן אולי יתפוס חמור או ג'יפ שיעברו בדרך פיצה קלה לתל אביב וכבר בחזרה נשלוט בקולנוע לחדרה את נשמתה נרגיע וככה נאמר איזה ערב יפה עלה סולק ברחוב ומישהו אמר ילדונת ערב טוב ערב טוב ערב נעים תודה מה נעשה בערב הזה תורנות בבסיס הבוקי של אסיסט וטרנזיסטור קטן או מדע לא מעל מלא ועוד לא מלא אוטוטו המורה מלא עולה קחו גיטרה וסומברו השיר על המוצ'צ'ה יעלה אם היו לו סקרימס קדימה לא ספירייס לא סקרימוס סקספונס עולה כשהשמש חיוך האחרון לחלמון תשלח ביום רוח של סתיו יצלצל טלפון ואנחנו מעבר לצד אז אני והחורף נזמין הזרמון על הר אחר וענק שם חצה וחלקו ישלחו בהמון חיוכים ישלחו בלבן ערב שיר לצפון מגולן לחרמון הכנרת והגלמה והשיר העתיד להמון ירדד עד מדבר השממה מה עברך לו במה יבורך זה הילד שאל המלאך מה עברך לו במה יבורך זה הילד המלאך ורח לו חיוך שכמוהו קרוב
מוכרחים להמשיך מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק את המנגינה הזאת אי להפסיק מוכרחים להמשיך לנגן מוכרחים להמשיך לנגן מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק בגזרה הצפונית בסיירת שקד פני נער צעיר וזה המפקד כשהוא יורד לחוף בצד לא בטוח לבבי עליו כמו ים בטוח משלח את גליו כמו ים פתוח השוטט אל המדבר כי מה יש פה לומר אח שלי הוא המלאך שלי הוא המלאך שלי שם השריונים שם השריונים שם השריונים מחכים לפקודה מתברזל ואנשי הפלגה ואנשי המלדה עליי שיפתח את העולם כולו אשכח אני לבד והמזנח שיפתח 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 יאללה חיים שרים הללויה קלבס בנחת קלבס מי שלא יבוא חבל מי שלא יבוא חבל Bye.
מביא את האמונה שהשלום יבוא בעקבותיי. השיבי את העליונה עם הלב של זית תלויה אצלי בבית. היהודים מטוהרים והרוסים, שלטים על החרמון מול שמש נמסים, ובהיירת רפאים על הרמה, חמור בודד טועה כי בטרם מלחמה, הקיץ שב למשלטיו הישנים. אבל פניך נערים, היה לי נער מאוהב, היה לי נער, צלול היה קולו, צלולות היו עיניו, הקרב נדם ושוק קרב, הוא אל השוק הכבד וחתומות פניו. אחי, לוח הכבד וחתומות פניו. הווילונות הוסרו והנייר גורד, פקיד העירייה נעל את המקלט, שלוחות הדשא מטרות טרי על צלקות התעלות, הרימונים חזרו לשוק לדוכנים. אבל פניך נערי נותרו שונים, היא בשער נערה, אם היא בשער, אני חוזר. מפקדים, לוחמים צעירים, נמצאים אתם בסיומו של מסע כומתה, מסע אשר סיים את כוח שלטון של הכשרתכם הצבאית בתקופת הטירונות. בתקופה זו למדתם את יסודות הטירונות ועמדתם בהצלחה בנדרש מכם תוך התמודדות בקשיים הרבים אשר הצבנו בפניכם. לפניכם תקופת הכשרה נוספת אשר בה תפעלו כמסגרת פלוגתית לוחמת, ומעתה אף תידרשו לדגל בשעת מבחן. נמצאים אנו על גבעת התחמושת. גבעה זו נכבשה על ידי לוחמים צחלו בפנינו את נורמת ההתנהגות הצבאית למופת, תוך גילוי מנהיגות צבאית, תושייה, יוזמה, גבורה ואף טיפול בנפגעים. נורמות אלה עמדו כנר לרגלינו בתקופת הכשרתכם. קיימת בי אמונה כי מי שעמד בלחצים אלה יש ביכולתו לחנם. הורים, אין בי שום ספק כי תמיכתכם בבניכם סייע להם להגיע במעמד זה. מאמין אני כי תמשיכו בדרככם זו. ואתם הלוחמים אשר הכומתה האדומה מעטרת את ראשיכם, קבלו נא את ברכתי עם הצטרפותכם למשפחת הצנחנים. עלו והצליחו. הללויה, הללויה, הללויה. אם ברובים כבר לא היה צורך, היו שרים אז הללויה. אם בשלום הייתם רואים איך כל הצבא שר הללויה. אם הצפון יהיה למרכז, נשיר מדבר זה הללויה. המסדר יחטיף את נשקו. הכתב, שק! להשמעת ההמנון הלאומי, המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק!
המסדרי יציג את נשקו. הציג, שק! המסדרי יחטיף את נשקו. החטיף, שק! המסדרי יציג את נשקו. הציג, שק! המסדרי יעבור לנוח. עמוד, נוח. כמה תקן? הירוק מחכה, עוד רגע תבוא הפקודה, חופת המצנח על הרוח נקה. הנה עוד שנייה, והרוח תפלוט על פניי. הנה עוד שנייה, הנה עליי, כשיפתח עליי, כשיפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד והמצנח, שיפתח, שיפתח, שיפתח עליי. ראית אותו מרחף באוויר, ובא למטה עליו, את כל מיתרי המצנח יאסוף, מיד כשינחת ויקום על רגליו, ושוב מחדש הוא נוסע שמה עם עיניו, ושוב מחדש הוא חוזר לה, שיפתח עליי, שיפתח את העולם כולו אשכח, אני לבד והמצנח, שיפתח, שיפתח, שיפתח